האורחים, גברתי נשיאת בית הדין הארצי לעבודה, כבוד השופטת ורדה בן-לבנה, אדוני ראש הרשות להגנת הפרטיות, עורך הדין ליאת סממה, מנכ"לית איגוד הדירקטורים, יועמ"ש מערך הסייבר הלאומי, דוקטור תהילה שוורץ אלטשולר, משתתפות ומשתתפי הפאנל, מרצים ומרצות, חברי וחברות קהילת DPC היקרים, חברי איגוד הדירקטורים, מכובדיי כולם. בשם אנשי DPC ומייסדיה, עורך הדין יעקב עוד, עורך הדין אייל שטיינברג, אנחנו שמחים לפתוח את כנס אתגרי הגנת הפרטיות והסייבר לשנת 2022. וריאנט האומיקרון אתגר אותנו ב-28 לראשון, אבל הודות לכם היינו נחושים לקדם את האירוע. תודה לכל מי שטרח ועמל על שמרו. בתחושת קהילת DPC אנו נמצאים בצומת מרכזי ערב תיקונו של חוק הגנת הפרטיות. 5 שנים לאחר התקנת תקנות אבטחת מידע, ולאחר מספר ניסיונות לתיקון החקיקה הראשית. אנו שמחים על העברתו של התיקון לחוק בקריאה ראשונה, אך לפני 2.5 חודשים, ומאחלים ומייחלים שהתיקון אכן יתקבל תוך התחשבות בכלל הגורמים בחברה ובמשק הישראלי. אני מתכבדת להזמין את עורך הדין יעקב עוז לשאת דברים.